האמת שאני לא יודע מה להגיד לכם, הוא נמצא במצב שבו הוא לא קשיר, לא ב-100% ולא ב-60%. עשה את החימום איתנו, זז קצת, ניסה, לא כל כך הלך, אבל זה מסוג הפציעות שכל שעה וכל חצי יום משמעותי ומשפר, עוזר לשפר את המצב, אז אנחנו נראה איך הוא מחר, אנחנו רוצים שהוא יסחק. קשה לי מאוד להגיד לך. אנחנו לא נסכן אותו בצד אחד ובצד השני, בגלל שזה פציעה שהיא לא עלולה להפוך להיות יותר גרוע עם איזושהי פעילות, אז נשתף אותו בהתאם להרגשה האישית שלו, האם הוא יכול לתפקד פשוט. בלו כבר יומיים מסתובב עם שפעת, ובכל זאת בא ומנסה להתאמן, לפני אימון חשבנו שהוא בכלל לא יתאמן, ובסוף של דבר הוא נתן אימון ואימון טוב. מקווים שהרופאים שלנו והצוות שמטפל בו יכשירו אותו. ומה לגבי התוספת החדשה שעוד לא פה? מה שבנו זה? תראה, בעניין של מילאן, כולם יודעים שהעסק מתקדם, וכולם יודעים גם שזה הרצון שלנו ולמעשה של שני הצדדים. אבל עד שזה לא חתום, חבל על הדיבורים, כי זה יכול רק להציק. כי גם בוורסיץ' כבר נכנסים היום למשחק. אני לא יודע, זה מעבר לתפקיד שלי להגיד לכם, אני מקווה שזה יצא לפועל, אבל זה עדיין לא חתום. אוקיי? כן, פותחים את הסיבוב השני, נפתח אותו בתקווה ברגל ימין. גליל קבוצה טובה מאוד, במיוחד בבית, הם משחקים טוב מאוד ופולים באחוזים גבוהים. נצטרך לדעת לעצור את הגארדים שלהם ואת הקליעות מבחוץ ואת המשחק המהיר שלהם, ובתקווה שננצח את המשחק מחר. נראה שבחודש הקרוב אתם בעיקר צריכים לשמור על עצמכם, זה נראה כאילו שאתה יודע, אמנם עוד חודש יתחיל תוך סקסטין, אבל אתם מתחילים להתפרק אחד אחרי השני. לא ממש, תמיד בתקופה הזאת, אחרי כמה חודשים של משחקים ואימונים אינטנסיביים, אז יש קצת רפיון ואנשים קצת מרגישים יותר כאבים בגוף, במיוחד אחרי שיש ירידת מתח, כי איפשהו כבר עשינו את שלנו עד לטופ 16. הכתף שלי טוב מאוד, מרגיש יותר טוב מיום ליום, אבל זהו, זה דבר טבעי שקורה, ואנשים פה בסך הכל כולם מתאמנים ובכושר טוב, וזהו. אני מרגיש יותר טוב, עדיין לא ב-100%, אבל הרבה יותר טוב ממה שהיה לפחות באותו ערב. אתה מדאיג פה את הצוות המקצועי, ובכלל, אבל כאן אני נראה כאילו בתקופה גם של פציעות, מחלות, אתה מעריך שתוכל לספק לך? אני לא יודע לגבי מחר, לא התאמנתי היום. נראה, אני יכול לעשות את המקסימום, אני מקווה שמחר באמת זה יהיה יותר טוב. אבל בכל מקרה, לפחות אני יודע שזה לא משהו רציני, וזו רק מכה, מלווה בכאבים, אני מקווה שזה יעבור כמה שאתה אומר. זהו?